דלישס מין ממש. מה אתה אומר, אני יכול ללכת לחבות את הבוילר באותה רגע? כן. אוקיי, 3, 2, 1, ביי. אוי, אני רואה מישהו. אוי לא. חזרתי, ירו עליי? אני רואה, יש פה מישהו, תצמול, תצמול, תצמול. לדעת. לא, מאחוריך. רוץ. איפה? פה? בשנייה שהלכת ראיתי אותו. לא, הוא היה כשאתה רואה אותו. לכיוון הזה? כן.